שלי יחימוביץ', שלום לך. שלום אורית. תעשי לי בקרת נזקים של הימים האחרונים מבחינתך. סדרת ימים בהחלט לא נעימה, אני חייבת לומר. אבל אני משוכנעת ובטוחה שברמת התוכן, המהות והחוזקה שלי בשטח והמסר והרעיונות שבגללם אני מתמודדת לראשות ההסתדרות, הדבר הזה נשאר איתן. אני גם בסדרת פגישות אינסופית עם ועדים ועם עובדים, ואותם אני חייבת לומר זה פחות מעניין, אם כי אני מודה, זה היו כמה ימים לא נעימים מהרגע ששמעתי את הקלטת עד הרגע הזה, היו לי ימים יותר שלבים מאלה בפוליטיקה. כן, אני רוצה שנחזור לרעיון שניהלנו כאן לפני שבועיים, שלושה, כשהחלטת שאת מתמודדת על תפקיד יושבת ראש ההסתדרות, ודובר על הדיל, ואני שאלתי אותך מפורשות על העניין הזה, וזה מה שענית. באו אליי שני מתמודדים בעיני עצמם, או בעיני עצמם ראויים לרשות העבודה, שניים אחרים, שהם לא איתן כבל, והציעו לי את הדיל הזה, ואמרו לי, תתמכי בי לרשות המפלגה, ואנחנו נתמוך בך לרשות ההסתדרות, נעשה דיל. אמרתי, לא עושה דילים. איתן היה היחיד שבא אליי בידיים נקיות, ואמר, יש כאן הזדמנות מדהימה, קחי את הסיעה שלי. בהתחלה אפילו לא הבנתי עד כמה ההצעה הזאת באמת רחבת לב. כל מילה בסלע. באמת? כן. ידיים נקיות, הצעה רחבת לב, לא היה דיל? תראי, המילה דיל יוחסה להבטחה לכאורה שנתתי לאיתן שאני אתמוך בו לרשות מפלגת העבודה. הדבר הזה לא היה, לא נברא, מעולם לא היה, אפילו לא משל היה, ואין לי עוד דרכים לומר את זה. אם את רוצה, אם את שואלת אותי מה הטעות שעשינו, היא שפשוט לא פרסמנו את ההסכם הזה, שהוא הרי היה... האמת, לא קישרתי בין ה... אני לא יודעת בדיוק מה היה. ההסכם הזה שהיה הסכם שהיה חייב להיחתם, כי אי אפשר שלא לחתום על הסכם קואליציוני ועל שותפות כזאת, בלי לחתום על הסכם כפי שחותמים על שותפות קואליציונית. בכלל, הרעיון של ההסכם הזה לא התקשר אצלי לאותו דיל מפורסם שבו אני מתחייבת לאיתן כבל, לכאורה, דבר שלא היה ולא נברא, להתמודד לרשות העבודה. אבל ולכן... יש שם סעיף מפורש שמדבר על כך שהוא יתמוך בך, ואת תתמכי בו על מנת לקדם את, את האינטרסים שלכם בתוך המפלגה, את, את המאוויים שלכם. אני לא מצטט בדיוק את, כן, אבל העניין את של... הסעיף, אבל, אבל את, לא, את לא עד כדי כך נאיבית. מה, לא, לא הבנת אורית, שזו לא, הכוונה? אני לא נאיבית בכלל, וברור לי שאיתן הוא אדם עם אמביציות פוליטיות, וגם אני אדם פוליטי, וברור לחלוטין שברית כזאת שנחרטת, שני הצדדים בסופו של דבר יוצאים ממנה נזכרים, כי תמיד מבריתות אנשים יוצאים נזכרים, ואיתן הוא בעל ברית מצוין שכבר הצעתי לו כמה פעמים להיות איתי, והוא סירב ואני רציתי. אבל אפילו לא... אז לא בידיים. אבל רגע, אורית, עכשיו אורית. עכשיו מתברר לך. אבל אחרי... רגע, אבל כן. רגע. אפילו לא ברמז. לא התבקש... מעולם הוא לא ביקש ממני לתמוך בו לרשות מפלגת העבודה, ולכן מעולם אפילו לא הייתי צריכה להגיד לו כן או לא. לעומת האחרים שבאו אליי ורצו דיל שבו אני מתחייבת לחתום להם על רשות מפלג... לתמוך בהם לרשות מפלגת העבודה, והם יתמכו בי להסתדרות וכן הלאה וכן הלאה, כל אחד עם הנכסים שלו. והדבר הזה לא היה. עכשיו באמת, את שואלת אותי מה הטעות? אז הוא עבד עלייך? את... לא. ממש לא. אני חושבת... כי לפי הקלטות שהתפרסמו, שדפנה ליאל פרסמה בחדשות 2, הוא סיפר לכולם שאת תתמכי בו לרשות העבודה. אני הייתי יחד עם איתן כששמענו יחד את השידור של הקלטות. אני חייבת להגיד לך שאני כל כך כל כך מבינה לליבו. אני אמורה הרי להיות פגועה מהקלטות האלה, כי גם עליי נאמרו דברים לא כל כך יפים. אז קודם כל ממני הוא ביקש סליחה מיד וסלחתי לו מיד. אבל אני בדיעבד אני מבינה מה עבר עליו. הבן אדם הזה הקים סיעה במו ידיו, בעשר אצבעותיו, משכן את הבית של ההורים שלו בשביל, בשביל להקים אותה. קיבל 34% מקולות הבוחרים, שזה הישג מאוד מאוד יפה. והנה באים שני גזלנים, מקבלים בתמורה 750,000 שקל לשנה שוחד מיור ההסתדרות, כדי שהם יגנבו לו את הסיעה, וכדי שלא יוכלו להתמודד מולו לראשות ההסתדרות, והאיש... מתחנן על חייו, זה נכון. ואני חייבת להגיד לך שמכל ה... אני לא חנה בבלי, ואני לא מלכת אנגליה. וגם עם המילים שנאמרו שהם לא נעמו לאוזניי, אני לא שופטת בסופו של דבר לפי המילים, גם אם הן לא, מי יודע מה יפות ונקיות. אבל אני כן יכולה להבין את, את הפוזיציה שבן אדם שעמל על דבר כזה, שבה הוא מתחנן בכל דרך אפשרית ובכל נימוק אפשרי. כיוון שאני סלחתי לו, אז אני חושבת שגם... גם אחרים יכולים לסלוח. האמת היא, אני חושבת שאנחנו
צריכים לשמוע את הדברים האלה, משום שזה חושף את הקרביים של הפוליטיקה מאחורי הקלעים. אז אנחנו נשמע את הדברים של איתן קבל בקלטת. אין לי שום בעיה, זאת אומרת, אני באתי מוכנה לשמוע שוב ושוב, זה בסדר. ואת יודעת, הרבה אנשים אומרים לי, מה, מה, משמיעים את זה? אני אומרת, אם אני הייתי עיתונאית, הייתי משמיע את זה גם. אז אנחנו שוב עיתונאים. ושוב. אז אנחנו נשמיע את הדברים האלה של איתן קבל, לא מהקלטת הראשונה, שבה הוא, כבר שמענו אותה החל מיום שישי, אלא הדברים שהתפרסמו אתמול בחדשות 2. תשמע, אני החלטתי להתמודד. הראתה את הסיפור, הבינה שהיא לא יכולה להיות. אני אבשל לזה יותר מכל דבר אחר. אני רוצה להתמודד. אתם צריכים לחזיר את השיעה שאני בניתי אותה בשביל עצמי, ורק בשביל עצמי. אתם לא מבינים. אתם שעכשיו ברחתם אותי לכלבים. השפלתם אותי כפי שאף אחד לא השפיל אותי. אתם השפלתם אותי כפי שאף אחד לא השפיל. אני מתבייש. אני מושפל. אני הייתה קבר גדול, אתה מבין? אני מושפל. זרקתם אותי שוטט דם ברחוב, שאני עמדתי בפני ההזדמנות של החיים שלי. ועל מה? בשביל מה? כשהצלחתי לכם, אני אומר לכם, אני הייתה מתמודדת, הייתה קורה לנו כל הגברים. אתם לא יודעים מה קורה בהסתדרות. אני לא אבטר, אני לא אשקוט. אני אקריב את החיים שלי בשביל מה שעשיתי. אני חייבת להגיד לך שאני שומעת את זה, וליבי נחמץ, באמת. אני ממש מזדהה איתו. אני רואה אותו בכל דרך אפשרית, מנסה להבין מה הדבר הזה שנפל עליו פתאום. אבל פה וזה מצא... הוא אומר שהוא התמודד. יש לך מידע על כך, או הוא סיפר לך על כך שהוא מתכוון להתמודד במקומך על רשות ההסתדרות? הרי בפעם הקודמת שמענו אותו אומר שההסתדרות לא מעניינת אותו בכלל. אז יכול להיות שעכשיו הוא עושה לך תרגיל בהפוך על הפוך, והוא יתמודד לרשות ההסתדרות? תראה, אני לא... הדבר האחרון שאני הולכת לעשות זה להתעמת עם איתן על כל מיני דברים שהוא אמר בקלטת, כי מבחינתי, הקלטת הזאת עם כל האי-נעימות שלה היא מאחוריי, ואני לא יושב כאן לאימות הדבר הזה שהוא אמר מול הדבר הזה. לא, אבל... אז תסמיני אותו לרעיון, תשאלי אותו למה. הזמנו. אני אומרת לך שוב, ואני לא חושבת שהוא מתחמק מרעיונות איתן, באמת, הוא בן אדם אמיץ, פחדן או לא, אבל שוב, אני ממש מבינה את המצוקה שהוא היה בה, ואני לא מתכוונת להתנקר לו, ולא מתכוונת למתוח עליו ביקורת, ואני יכולה להבין לליבו, כשאדם עומל כל כך להקים משהו, והוא נגזל ממנו בדרכי תחבולה ובשוחד, וכדי למנוע בחירות, אני יכולה להזדהות עם המצוקה הזאת. הוא יכול לדעת איך להיות יושב ראש מפלגת העבודה? אני חושבת שהוא אדם ראוי ומתאים. פרלמנטר מצוין, יו"ר ועדת כלכלה מצוין. הוא יכול לשקם את מפלגת העבודה, הרי היית שם. תראי, קודם כל זה קשה. מפלגת העבודה היא לא במצב מזהיר בלשון המעטה, ואת צודקת, הקריקטורה של בידרמן היום היא מאוד קולעת ומדויקת, אבל אני כן מאמינה במפלגת העבודה, אני מאמינה בערכיה, אני מאמינה בתפקיד ההיסטורי וגם העכשווי שלה במפה הפוליטית, והעובדה שהיום יש 8 או 9 מתמודדים, גם לא כל כך מפחידה אותי, את יודעת. זה כאילו... אני אחליט אחרי הבחירות להסתדרות מי האדם הראוי ביותר, המתאים ביותר בין המתמודדים, עם מי אני הכי מזדהה אידיאולוגית, למי יש הכי הרבה סיכוי לנצח, גם זה שיקול מאוד מאוד משמעותי, מי יביא יותר מנדטים. איתן קבל יכול? אני חושבת שיש לו תכונות מאוד טובות וחיוביות ומתאימות, וגם יש מתמודדים אחרים שהם טובים מאוד, ויכול אפילו להיות שאיתן ואני ביחד נחליט במי אנחנו תומכים, זה גם אפשרות, וזה חלק מאותה אמירה על ברית והחלטות משותפות. אבל באמת המתמודדים הם, זה קצת מעורר לגלוג כאילו, אבל המתמודדים הם מתמודדים טובים וראויים, לכל אחד מהם יש תכונות טובות, רזומי עשיר, גם תכונות רעות, בסך הכל אנשים טובים, ואני מאחלת לכל מפלגה שיהיו לה כל כך הרבה מתמודדים ראויים. אבל את מסכימה שמה שעשיתם, ונדמה לי אני לא יודעת אם החטא הקדמון זה בדיוק הביטוי, אבל העובדה שלא התנהלת בשקיפות באשר לשיתוף הפעולה ביניכם, ואחר כך נאלצתם, את אומרת שזה לא היה שקר, אבל ההסכם הזה, אני חושבת שיושב פה עורך דין, עוד מעט תדבר איתו על עניינים אחרים, אבל ההסכם הזה אי אפשר להבין אותו. אבל רגע, דווקא אם יושב פה עורך דין, אם אנשים כותבים הסכם ויש איזושהי הבטחה שצריך לעמוד בה, אז איך... דווקא ההבטחה הזאת לא כתובה בהסכם. הרי זה אבסורדי, כן? עורך הדין איתן הזה... פלג. לא, הרי אנשים יושבים... הרי לכאורה, כן. את אומרת שזה הדבר שכתוב בהסכם. אם הוא כתוב, אז הוא היה צריך להיות כתוב. הייתה צריכה להיות התחייבות. יש התחייבות לשיתוף פעולה אידיאולוגי, פוליטי. את יודעת, אני ראיתי הרבה הסכמים קואליציונים. אני חושבת שההסכם הזה, ואני לא זאת שאמרה את זה, אמרו לי את זה עיתונאים ותיקים. אם הוא לא מעייתי, למה חשפתם אותו? את צודקת. אם הוא סגרתי לחלוטין, אז מה הבעיה? את צודקת,
אמרנו שאין דיל שבו אני תומכת באיתן כבל לרשות מפלגת העבודה. ואם את שואלת אותי במה טעיתי, זה חוסר הקישור בין ההסכם. יש הסכם אחר ביניכם, אם אתם... זה לא יכול להיות שלא הבנתם את ההקשר בין שני הדברים. אז אני אומרת לך שפשוט ההסכם הזה היה כל כך ברור, כל כך מתחייב. הרי אני לא הסכמתי שבוז'י ייכנס לממשלת נתניהו, בגלל שנתניהו לא הסכים לתת נייר כתוב עם ההתחייבויות שלו. אין כניסה לקואליציות או שותפויות פוליטיות בלי הסכם חתום. גם ככה הסכמים קואליציוניים מופרים. אז בוודאי שמילים על הקרח לא שוות, בוודאי שמדובר על ניהול סיעה בהסתדרות, שיש לה משמעויות, גם כספיות, גם התנהלותיות, ולהיכנס לשותפות הזאת בלי הסכם זה חוסר אחריות, אנחנו לא ילדים קטנים. את מסכימה איתי שפגעתם בסוף במפלגת העבודה? כלומר, זה לא רק העניין שלך ושל איתן כבל, אלא בכלל מפלגת העבודה, שגם ככה היא מפלגה חבוטה מאוד. ומתנהלים בקרבות, לא יודעת, כבר כמה דורות שמתנהלים בקרבות, הקרב הזה הוא עוד אחד, פשוט עוד אבן אחת לתוך הארון הקבורה של מפלגת העבודה? אני ממש לא חושבת שהעניין הזה קשור למצבה של מפלגת העבודה. ואני חושבת שמפלגת העבודה נמצאת במקום המצער שהיא נמצאת, בגלל שהיא... לא הצליחה לתפקד כמפלגת אלטרנטיבה שלטונית אמיתית מוצקה, והדבר הזה בוודאי לא פוגע במפלגת העבודה. אני חושבת שהוא, בוודאי יש בו פגיעה לאיתן, בוודאי יש בו גם פגיעה בי, אבל אני חושבת שאנחנו, שני אנשים שתורמים מאוד. ישנה? לא? זאת פוליטיקה ישנה? לא. אז מה היית אומרת על פוליטיקה בהסתדרות, שבה יו"ר הסתדרות לא מסכין ולא מעלה על דעתו בכלל, שיכולה להיות התמודדות דמוקרטית לראשות ההסתדרות. זו ביקורת לגיטימית מה שאת אומרת על, על יושב ראש ההסתדרות, אבל זה אבל לא זה קשור להתנהלות שלכם. אבל אורית... זה לא קשור. אבל לא, אבל צריך לומר את הדברים. כל הדבר הזה קרה, כיוון שנעשה כאן מכתף, מלוכלך, במחשקים, אותה גזילת סיעה, אותו שיחוד, כדי, אבל רגע, אבל לא היינו יושבות כאן עם מלא. אם הדבר הזה היה עובר, והייתי מתמודדת לרשות ההסתדרות, הכל היה בסדר. ההסתדרות לא עניינה את איתן כבל, הוא הקים את הסיעה, כי הוא אמר, אותי מה שמעניין זה איך הדבר הזה מקדם אותי. אני לא חושבת. וההסתדרות לא מעניינת אותי, ואני רוצה לרוץ לרשות העבודה, וזה קרב חיי, והזדמנות חיי, וזה רק היה משהו אינסטרומנטלי מבחינתו. אני לא חושבת שזה מה שהוא הרגיש. אני חושבת שזה מה שהוא אמר במצוקתו, כדי להציל את הסיעה שלו, ואני חושבת שהוא אדם ערכי שמתעניין מאוד גם בהסתדרות, גם במפלגת העבודה, ואיתן כבר הוכיח את עצמו פעם אחת שהוא הלך לבחירות דמוקרטיות כמעט חסרות סיכוי מול יושב ראש ההסתדרות עופר עיני, ושוב אני אומרת לך, אלמלא היה אותו שיחוד של שני אנשים, גזילת סיעה ורצון שעדיין נמשך למנוע התמודדות דמוקרטית על מקום שיש בו 530 אלף בוחרים, כל הסיפור הזה לא היה קורה. אין דבר כזה סיעה של בן אדם אחד, את חיים במפלגה דמוקרטית, זה לא, הוא לא בעל הבית על הסיעה. נכון, ולכן הוא יש כינס... יש שם אנשים נבחרים. נכון, ולכן יש לו 88 חברי סיעה, והוא כינס 66 מתוכם, שתמכו במהלך שלו, וכל המהלך של השוחד היה לשני אנשים בלבד, בעלות של 750 אלף שקלים בשנה, שוחד לשני אנשים שבמקרה החזיקו בידיהם, את המפתחות של הארון בצד שמאל. אז בוודאי שכאן יש דבר שהוא חמור. שזה דבר שנשמע חמור כשלעצמו, אבל הוא כמובן נוגע להתנהלות של ניסנקורן, ואני גם אותו אשמח לראיין. וזה פחות מעניין. זה לא מעניין מאוד, לא. זה לא מעניין. אני חושבת שזה מאוד מעניין, כי הסתדרות זה לא איזה נישה, זה גוף שמייצג את העובדים במשק. יש יותר מ-700 אלף איש שחברים בו, 530 אלף בעלי זכות בחירה. זה לא דבר נישתי, זה דבר דמוקרטי, מרכזי, לאומי, חברתי, וראוי שגם ההתמודדות תהיה כזאת. אז אני רוצה לשאול אותך, אתה חושבת שפשוט אין לך סיכוי ממפלגת העבודה נוכח הריבוי המתמודדים? לא, אני חושבת שלהפך, שאם הייתי מתמודדת לרשות מפלגת העבודה, הייתי מנצחת כמעט בוודאות. זה לא יותר חשוב, מפלגת העבודה? אני חושבת שכבר שאלת אותי, אבל אני אענה לך שוב על השאלה הזאת. אני חושבת שבנסיבות הקיימות, בטח בהתחשב בהשקפת עולמי שהיא ידועה והיא לא סודית בחקיקה שלי, בכל הדברים שאני מאמינה בהם, היכולת שלי להשפיע על החברה הישראלית ברשות ההסתדרות, בעת הזאת היא גדולה מהיכולת שלי להשפיע בתור יו"ר מפלגת העבודה. אני יודעת שזה לא נורא משמח, אבל זאת המציאות. כן, אז זהו, אני רוצה בהקשר הזה לשאול אותך שתי שאלות. אחת, היא מגיעה להרצוג, התנצלות אחרי שנחשף אותו מסמך כתוב על ידי ברק רביד אתמול בהארץ, על הסכמה שלו ושל ראש הממשלה נתניהו לצאת בהכרזה משותפת בקהיר, על עקרונות שנוגעים גם למדינה, לשתי מדינות, לשני עמים, וגם לוועידה אזורית, וגם למהלך שהוא מהלך היסטורי, לא בפעם ההיא לפני שנה, אלא דווקא לפני חצי שנה, אחרי שליברמן כבר נכנס לקואליציה.
את הטקט החדש הזה אני כבר לא מכירה אחרי שגברמן נכנס לקואליציה. לא, זה מה שברק אביד אתמול פרסם בארץ. אוקיי, אני חשבתי שמדובר על הפאזה הקודמת. לא, לא, לא. קשה לי להנצל על משהו שלא הייתי שותפה לו ולא ידעתי אותו, לכן אני מניחה שלא הייתי משותפת באיזושהי התקדמות היסטורית פורצת דרך, וגם אמרתי את זה, זה לא שסירבתי להיכנס לממשלה נקודה, סירבתי להיכנס בזחילה ולהיות קבלני הביצוע של בנימין נתניהו, וכל הזמן, אגב, איתן היה גם אז בטקט הזה, שנינו אמרנו לבוז'י, משהו כתוב, קווי יסוד, הסכם קואליציוני, ככה להיכנס על הקרח כשותפה קואליציונית, בלי שום דבר כתוב מבנימין נתניהו, לא נכנסים לממשלה על דבר כזה. לכן, אם הייתי משותפת... אם הייתם יודעים, אז מה, אז הייתם תומכים בו? אני מניחה שהיה לזה משקל, אם זה היה... תראה, הרי נתניהו בשעתו לא הסכים לשנות אפילו את קווי היסוד, כך שיהיה כתוב בהם שתי מדינות לשני עמים. אפילו את מה שהוא התחייב בנאום בר אילן, הוא לא הסכים שיהיה כתוב בקווי היסוד, ומאיתנו ביקשו להיכנס לממשלה עם קווי יסוד של ממשלת ימין. כאיזה קבלן ביצוע שותק ואילם בלי שום דבר כתוב. אז אם הדברים היו מעוגנים מן הסתם, כל הסיטואציה הייתה שונה לחלוטין. שאלה אחרונה נוגעת ליוזמה של ציפי לבני, שכבר מדברת עליה לא מעט פעמים, על כך שצריך לעשות פריימריז פתוחים בפורום רחב, מעבר למפלגת העבודה, על מנת לקבוע מי יוביל את המחנה לקראת הבחירות הבאות. את תומכת? את לא תאמיני, אבל אין לי ממש דעה מוצקה פה, לשם שינוי. הנה כותרת. לשם שינוי. מה שבשעתו המפלגה הסוציאליסטית בצרפת עשתה היה מאוד יפה. הם פתחו את זה באמת להתפקדות ביום הבחירות, בתשלום מאוד סמלי ובאיזושהי הצהרת כוונות. כאן אין מספיק שותפים לטנגו הזה, כיוון שגם מרץ לא מעוניין בזה, גם יאיר לפיד לא מעוניין בזה. ואז אנחנו נשארים בעצם עם התנועה ועם מפלגת העבודה שמקיימות פריימריז פתוחים. לכן זו החלטה בסופו של דבר של מפלגת העבודה, והרעיון הוא רעיון יפה. אני שמחה שאנשים יצירתיים וחושבים איך להבקיע את המצור הזה. אני לא בטוחה שבתנאים הפוליטיים הנוכחיים הוא ישים.